מביט במראה ונעצר. איך זה שהקהל אותי עזב? ואני הרי כוכב, מעין דודו טופז. שמע, המופע אתמול היה פגז. מי אני? מעין גילה אלמגור. תרבותית אני גיבור, מעין ציפי שביט. אני כל כך קשה לי להחליט. בראשי אני מושא לגאווה, אך בבואתי חיוורת בחלונות הרעבה, ואני נראה זוועה. מי אני? מעין מושיק תימור, ירוסלב יעקובוביץ', ססי קשת, אבשלום קור. מי אתה? שאלוהים לי יעזור. מי אתה? ננסי ברנדס, שייקה פייקו, מוטלה שפיגלר, רוני ידידיה, שושיק שני, צחי נוי, אפי נצר. מי אתה? צמד רעים של איש אחד. מי אתה? כששיכר מתעולל בגופך, שיכר אל. מי אתה? כשמעיניך זולגות דמעות, דם האל. מי אתה? אידיוט, פעם פיקח, אבוד, פעם בוטח, בטח אל, מלך ישראל, נטוע כוח, מושל המון, שלול קרקע, שלול ממון. נטוע כוח, מושל המון, שלול קרקע, שלול ממון. מושל המון, שלול קרקע, שלול ממון. גדי יגיל, עזרא וצילה דגן, שוקי בייס. ואני הרי כוכב, כוכב, כוכב. ולא נחמד, מריר, נרגן, והשיניים מערת נטיפים. זקן מול המראה, חצי הולנדי, חצי תימני. לעזאזל אבא,